אז שלום לכולם, אנחנו פה בסיפור 555 ובשרשרת של מפונים, שרשרת שרוצה להביא את הסיפורים, את השמות, את האנשים שמאחורי המושג הזה שנקרא מפונים. בעצם כל פרק בשרשרת הזאת יביא סיפור של מישהו אחר שנאלץ לפני כמה חודשים טובים לעזוב את הבית, ומאז בעצם מתגורר במלון, בדירה שכורה, רחוק מהבית ומהאנשים שהוא מכיר. תתחיל איתנו את השרשרת היום יפה יחזקאלי. שלום יפה. שלום וברכה. כיף שאת כאן. אז יפה בעצם, היא עוד רגע תציג את עצמה, אבל היא מקריית שמונה, ומפונה היום לירושלים. ובאמת בשרשרת הזאת שקוראים לה משבר וצמיחה, חשבנו שיפה תהיה מקום טוב להתחיל בו. אז יפה, אז אני אשמח אולי שתציגי את עצמך, מאיפה את ואיפה את נמצאת היום. קוראים לי יפה יחזקאלי, אני מקריית שמונה, עליתי לארץ מטהרן ב-1952. כעת אני נמצאת במלון ליידי שטרן מאז המלחמה, 9 חודשים. אני בת 81, יש לי 5 ילדים, נכדים ונינים, תודה לאל. וואו. יפה, ואיך החיים בירושלים? איך זה מרגיש לחיות בירושלים מול החיים שהיו לך בקריית שמונה? קריית שמונה חסרה לי מאוד, חסר לי הבית, חסר לי הגינה, המרפסת, הפעילות שלי בקריית שמונה, אבל את הפעילות העברתי לירושלים. וואו, אז הפעילות, יפה, אולי תספרי לנו מה הייתה הפעילות שלך בקריית שמונה, באמת מה הפעילות שלך בירושלים, ואיך ככה העברת את זה. אני עבדתי 31 שנה כמזכירת בית ספר המגינים, וגם כשהייתי מזכירה וגם כשעבדתי וגידלתי ילדים, הייתי מתנדבת בחברת המתנ"סים בשכונה שלנו, ואני אומנם לא רוצה להיות יותר מדי זה, אבל בזכותי המתנ"ס שלנו, בזכותי והתושבים, המתנ"ס שלנו לא נסגר, מתנ"ס כל נדרי, בשנת 72. מאז אני פעילה בהתנדבות בכל מקום שאפשר. הייתי חברת תרבות במתנ"ס כל נדרי, עשינו ערבי עדות, עשינו פעילויות, הבאנו תרבות, זמרים, הערכתי אפילו את אשת הנשיא אופירה נבון בבית שלי בערב יום האישה שעשינו במתנ"ס, הרבה פעילויות. נכון, יפה, ובשנים האחרונות את מובילה את פורום נשים קריית שמונה ואצבע הגליל. שנה לפני שיצאתי לגמלאות, התנדבתי בפורום נשים קריית שמונה, מאז מ-2002 אני בפורום, בעמותה הזאת שאנחנו עובדות בהתנדבות, ואני ועוד חברות שלי, פני זלצר ופרי סולימן ואחרות שמובילות את העמותה הזאת לגיל השלישי בקריית שמונה. וואו, מדהים. אז יפה בעצם, אז זאת אומרת, היה לך הרבה עשייה בקריית שמונה לפני כן, ואני חושב שגם את דמות יחסית מוכרת לקריית שמונתים ש... נכון. שאולי צופים בנו, ובעצם יפה, אמרת קודם, העברתי את הפעילות שלי לכאן למלון. אז, נכון. אז איך זה נראה, להעביר את הפעילות שלי? הפעילות ששם היינו עושים טיולים כל פעם בשבוע, טיולים בקריית שמונה בפורום לכל הארץ, והיו באים לטיולים לא רק קריית שמונה, גם מהקיבוצים, גם מהמושבים. אנחנו נקראים פורום נשים קריית שמונה ואצבע הגליל, ואז זה היה משותף לכולם. ואחרי שבאתי לכאן, אז הצורך בקהילה, שלא יהיו כל היום במלון מהיום עד הערב וסתם יעבירו את הזמן בשימום, אז התחלתי עם הנושא של הטיולים והסיורים, וקיבלתי עזרה, והרבה דברים עשיתי בעצמי עם כל מיני פרסומים שהיו שפרסמו עמותות, אז יצרתי קשר איתם וארגנתי טיולים. אנחנו
אנחנו פה במלון יוצאים פעמיים בשבוע, ראשון ורביעי, לסיורים וטיולים ברחבי הארץ. וואו. וואו, אז בעצם יפה, את אומרת את הפעילות שהיית עושה שם, את הפורום נשים, את היציאה לטיולים, בעצם פה תושבים פעמיים בשבוע יוצאים לטיולים, כן? וזה לא כל מה שאת עושה, נכון יפה? את בעצם גם חברה בהנהגה של המלון. אנחנו הקמנו צוות, יש לנו צוות, ובצוות כל אחד לקח על עצמו משהו. וחוץ מהטיולים, יש לנו את כל הפעילויות האחרות, כל הסדנאות, כל ערבי שירה, ויש פרלמנט, ויש הכר את רכבך, וכל מיני פעילות שהיינו צריכים, שירה, אנגלית, ערבית, כל החוגים האלה שאנחנו מקיימים, אז אנחנו מלווים את זה, ריקודי עם, אז נשמע אנחנו מאוד עמוס, יפה, כן. לוז מלווים את זה, עמוס. מלווים. איזה יופי. תגידי, יפה, ואולי ככה מכל העשייה שלך, שבאמת כבר המון המון חודשים את בתפקיד הזה, יש אולי איזשהו משהו שעשית שאת גאה בו במיוחד, שאת רוצה לשתף עליו יותר בהרחבה? אני את הפעילות העיקרית פה זה נושא של הטיולים והסיורים. זה באמת תופס המון זמן שלי, ואני מאוד נהנית לעשות את זה, ואני שמחה שאנשים אוהבים את זה ונהנים מזה. אז נותן לי כוחות להמשיך, לעשות, להשיג להם עוד דברים, ולהוציא אותם מתוך 4 קירות של המלון. וואו. יפה, אני יכול להגיד שבאמת התלוויתי אליכם לאחד הטיולים, אולי זה הזמן להגיד שאני באמת, אני עובד סוציאלי קהילתי פה במלון, גם בליידי שטרן, ובאחד הטיולים, יפה, אני זוכר שאנשים באו אליי ואמרו לי, וואו, אנחנו כל כך רגילים לחיות בתוך ירוק, אני רגיל לפתוח את החלון שלי בקריית שמונה לחיות בטבע, נכון, לחיות בירוק, ופתאום וזה פה אני בתוך בטון כל היום, בחדר, וזה מאוד נכון, מאוד קשה לי. זה חסר לנו, כן? בשביל זה צריך את כל הסיורים והטיולים האלה, להוציא אותם מתוך 4 קירות של המלון, ולהוציא אותם לאוויר הצח, ולנוף, ולצמחייה, והירוק שחסר לנו מהצפון. איזה יופי. תגידי, יפה וגם, סליחה, מה את אומרת? וגם חסר הנושא הזה שבאמת הרבה כואב להם, חסר המשפחה, הילדים, הנכדים, הנינים, חסר הנושא הזה מאוד כאוב פה. אבל אם אנחנו מוציאים אותם למרחב, לוקחים אותם למקומות כאלה, ומים, ועצים, וצמחייה, אז האנשים קצת נרגעים, נושמים אוויר צח, ואז חוזרים עם כוחות חדשים למלון. איזה יופי. יפה, בעצם מה את אומרת? אולי אנחנו קוראים לסדרה הזאת משוררת צמיחה, בעצם את ממש אומרת, לקחת את החיים, את הפעילות שלך, והעברת אותה לפה, ולמרות כל הקושי של המעבר, ומה שאת אומרת, הריחוק מהמשפחה, מה עזר לך להיות, לא רק, את יודעת, לדאוג לעצמך, אלא גם לראות את הצרכים של האחרים, ולהוביל וליזום בסביבה שהיא לא מוכרת? אני בטבעי כזאת שעוזרת תמיד, ועושה תמיד, גם בכל מקום שאני נמצאת. אבל אחת וכמה פה בירושלים, כשראיתי את הקהילה, שראיתי את כל האנשים בגילי ויותר צעירים ממני, וראיתי שזה הצורך, ואם אני לא אעשה אז אני אתנוון. מה אני אעשה כל היום בבית? כמה אפשר לקרוא, כמה אפשר להתפלל, כמה אפשר לראות, לא רוצה לראות טלוויזיה סתם, רואה טלוויזיה בערב קצת וזהו, אחרת ניכנס לדיכאון ונהיה חולים. אז בית אפשר לבנות, חצר אפשר לבנות, הכל אפשר להשיג, אבל בריאות של נפש ובריאות הגוף אי אפשר להשיג. אם נוותר על הדברים האלה אז יפגע בבריאות שלנו, והבריאות חשובה. אני חושבת כל הזמן להחזיק את הקהילה בריאה בגופה ובנפשה, ואז היתר יסתדר, יהיו ימים טובים עוד. נחזור הביתה, נבנה את העיר שלנו, נבנה את האזור שלנו, את הצפון, ונקבל חיים טובים יותר. איזה יופי, יפה. תגידי, לפרק הזה בעצם קוראים חוכמת חיים, נכון? זה השם שפותח את הפרק. ואני רוצה לשמוע אולי יפה, אם תסכימי לספר לנו איזה מהחוכמת חיים שלך
הרגשת שעוזרת לך גם בתקופה הזאת, גם בעשייה הזאת, אבל גם לך באופן אישי? מה מהחוכמת חיים שלך ככה מלווה אותך? חוכמת חיים שלי היא להסתכל קדימה. מה שעבר אי אפשר להחזיר אותו, וללמוד מהטעויות של ההורים, של המשפחה, של כל מי שיהיה, מהטעויות ללמוד, לתקן ולעצב את עצמך בצורה נכונה, וליהנות ממה שיש, מחצי הכוס המלאה, ותמיד להסתכל ולהיות אופטימית ולהסתכל קדימה, ועשייה, לא לדבר, עשה הרבה, דבר מעט. וואו, איזה יופי. יפה, בטח הרבה אנשים שרואים אותנו הם מפונים בעצמם, אולי אנשים מקריית שמונה, מאצבע הגליל, אה, אולי מהדרום גם. מה היית רוצה? יש לך פה הזדמנות אולי להגיד איזשהו משהו מהפרספקטיבה שלך, מהתובנה שלך למפונים, לאנשים שהיום עוברים את המשבר הזה של הריחוק מהבית. מה היית רוצה להגיד להם? זה מאוד קשה, אני מבינה את כולם, גם אני לפעמים נופלת, אבל צריכים להתחזק וצריכים שיהיה לנו אמונה, ושבעזרת השם נחזור הביתה ואת הכל נשנה. אבל כרגע אתם צריכים, כל המפונים, אני פונה אליכם, שימרו על הבריאות שלכם, על הנפש שלכם, ואז נחזור חזקים הביתה. איזה יופי, יפה. אה, תגידי, אתם עכשיו בעצם הקהילה נמצאת בירושלים, שזו עיר אחרת. אשמח אולי לשמוע מה החוויה שלכם מבחינת הירושלים והירושלמים, מבחינת איך קיבלו אתכם פה, אם אתם מרגישים פה בבית, אתם מרגישים אולי פחות רצויים, אולי חלק וחלק. מה החוויה הזאת של לנחות מהצפון, איזה עיר בצפון, לא, לתוך... זו חוויה ממש מדהימה, להיות בירושלים, עיר הקודש, עיר ממש חמה, ומקבלים אותנו יפה, וטוב לנו פה במלון, נותנים לנו הכל. אני רוצה להודות גם לכל המלון ליידי שטרן, שהם באמת באים לקראתנו בכל דבר, ונותנים לנו, אנחנו כבר כמו משפחה, לא מלון ותושבים, ממש משפחה פה, נעשינו משפחה. וכל המקומות הקדושים שהיינו, כל הסיורים, כל המוזיאונים שהיינו, קיבלו אותנו מאוד יפה, ו... ונתנו לנו מכל הלב הכל. עם כל מה שאנחנו מקבלים, עם כל מה שיש לנו פה, זה עדיין לא הבית. וצריך לחזור הביתה. צריך לחזור הביתה. אה, לגמרי. אה, טוב, יפה, אני זוכר שהייתה לנו איזושהי שיחה שככה אמרת גם באופן כללי בלי קשר לדבר הזה, יש לך כמה טיפים לחיים טובים. אה, היית רוצה אולי לחלוק איתנו את הטיפים האלה, ככה רגע איפה שאנחנו מסיימים, שככה מפונים, לא מפונים, בסדר, דברים טיפים לכל החיים. קודם כל לראות את החצי כוס המלאה, להסתפק במה שיש לך, להסתכל על עצמך תמיד ולא על האחרים, ולהיות אופטימית ולא להתרגז. כמה שאפשר לא להתרגז. כשמתרכזים אז נעשים חולים. ולקחת את הכל באהבה, לתת באהבה, לתת נתינה, וכשנותנים נתינה גם מקבלים כוח. לא זוכרת עוד מה. איזה יופי, מהמם. אה, אה, תודה מה, לך, יפה. כן, מה את אומרת? מה עוד היה? היה עוד איזה יאללה, דיברנו על התעמלות, תמונה. נכון? לעשות התעמלות. קודם, באמת, לדאוג על הבריאות שלכם, לעשות הרבה הליכה, התעמלות, לאכול אוכל, מזון טרי, בריאות, לשמור על הבריאות סך הכל. כי אם אין לי מי לי, צריכה לשמור על עצמי כשאני יכולה לטפל באחרים. כן. יפה, אני רוצה אולי לשאול אותך איזושהי שאלה לסיום. אולי באמת את אומרת, העתקתי את הפעילות שלי מקריית שמונה לפה, ואני אשמח אולי לשמוע אם יש דברים שלמדת על עצמך אולי, בתקופה הזאת, בשמונה חודשים האלה, אולי שיש דברים שלא ידעת על עצמך, או שלמדת על עצמך, על העולם. מה שקרה לי פה, שאני נפתחתי ודיברתי. בקריית שמונה תמיד עשיתי, אבל לא דיברתי, לא שיתפתי, לא היה לנו כל כך הרבה סדנאות שנדבר ולהוציא מה שיש ולשתף אנשים.
היום אני אומרת שאני בזמן הזה, במקום הזה שאני נמצאת, בערכים האלה שיש לי ובידע שיש לי, אז טוב לי שאני אשתף אחרים, שאני אדבר, שאני יעביר את מה שאני יודעת, אולי זה יעזור לאנשים אחרים. בקריית שמונה הייתי עסוקה, אבל הייתי גם עוזרת בשקט, הכל בשקט. וואו, אז טוב, אז אולי באמת, את יודעת, זה תקופה כזאת, נפתחתי, אומרים, נפתח, נפתחתי נפתח. לדבר, אף פעם בחיים לא רציתי להתראיין, או... אז פה זה נפתחתי, כי בקריית שמונה ביקשו ממני הרבה פעמים, תבואי להתראיין פה, שם, לא רוצה. אבל הבנתי שזה צורך של התקופה הזאת, של המודרנית הזה, שצריך גם לפתח, גם צריך לדבר, צריך לשתף, כי זה לא כמו פעם שהיינו יושבים ביחד והולכים על שפת הנחל שלנו ויושבים ומדברים ועושים. היום זה כולם, כל אחד עם המחשב שלו. אה, טוב, אז נשמע שגם הרעיון הזה זה אולי חלק מההזדמנויות נכון, שאת זה יכולת משהו, להתמודד. זה דבר חדש בשבילי. מה, אני אף פעם לא התראיינתי בצורה כזאת. איזה אבל יופי. בסדר, כל הזמן אנחנו לומדים, וכמה שאנחנו נלמד, חסר לנו עוד. צריכים עוד ללמוד. בשביל זה אנחנו מביאים את כל הסדנאות, את כל הדברים. הנה, ללמוד את איך קוראים לזה, להפעיל את הטלפון, להפעיל את הטלוויזיה, להפעיל את זה. זה חסר לגילאים שלנו. יפה, באמת דיברת הרבה ככה על הטיולים והסיורים. יש לך אולי איזושהי דוגמה לאירוע שהלך משמעותי, לאיזשהו טיול שהוא נגע בך, שהוא הולך איתך? אני יכולה להגיד דבר אחד, כל המוזיאונים שהיינו, באמת נתנו לנו הרבה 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 ידע וידע והבנה, אבל הטיולים במקומות הקדושים, למשל במנהרות הכותל שהיינו, זה מאוד הרשים, ואת הנושא הזה של בית המקדש שיראו בשרשרת הדורות, זה היה מקסים. אתם לא יודעים כמה שזה נוגע ללב לכל המטיילים מהקהילה. המקומות הקדושים מאוד מאוד בירושלים השפיע על כל הקהילה פה. וואי, יפה, זה בטח מאוד מיוחד כן, להגיע בתור מישהי שגרה בקריית שמונה לירושלים, שפתאום המקומות האלה מאוד קרובים. נכון, בכל המוזיאונים, באמת היינו בכל המוזיאונים שכל אחד יותר יפה מהשני, וכל אחד נתן את הסיפור חיים של עם ישראל, וידע על עם ישראל, וכל ההיסטוריה שלנו, וזה מחזק את העם, מחזק את הקהילה, מחזק את התושבים. זה חשוב מאוד שיבקרו בכל המוזיאונים, בכל הטיולים שעשינו. זה לא איזה רק יופי. מוזיאונים, גם בטבע, ולטרון למשל, מוזיאון האונו, אני לא יכולה כבר לספור, הגעתי כן. ל-60 טיולים ומוזיאונים במשך הזמן הזה, וואו, ועוד היד נטויה. עוד יד נטויה. יפה, יש אולי איזשהו מוזיאון שהוא התחברת אליו באופן אישי, אולי כי זה קשור לסיפור שלך, כי הסיפור שהמוזיאון הזה סיפר נגע בך או ריגש אותך. אז אמרתי לך, מנהרות נאות הכותל, הכותל, איזה יופי, בשרשרת הדורות, זה היה מאוד מקסים, איזה יופי. באמת, זה, וגם מגדל דוד, זה אין סוף, יש המון דברים, לא יכולה כבר, כן. אחד יותר טוב מהשני, מה, י- ירושלים היא בלתי נגמרת, נכון יפה? עכשיו כבר הסיורים נוסעים מחוץ לירושלים, כבר... משתדלים גם בירושלים, גם מחוץ לירושלים, אבל ירושלים ענקית, עדיין אנחנו לא הספקנו ללמוד את כל השכונות, את כל השכונות. יש שכונות שקרובות אלינו, אנחנו כבר מכירים, אבל כל השכונות הרחוקות מאוד קשה, לא הגענו לכל השכונות. תאמיני לי יפה, אני ירושלמי כל החיים מאז שנולדתי, אין שבוע שאני לא מגיע למקום חדש, שכונה חדשה, רחוב חדש, וירושלים לא מפסיקה להפתיע. כן, שנזכה לירושלים מאוחדת, אמן, ושעם ישראל יישב לבטח. אמן.
טוב, תודה לך, יפה. איזה יופי. אני מאוד מתרגש לשמוע אותך, זאת אומרת, גם בגיל 81 לא מפסיקים ללמוד ולרכוש כלים ולהיפתח. אה, אני מקווה שגם השיחה הזאת הייתה לך טובה וחלק מהמסע שלך. זהו, ואנחנו ניפגש בפרק הבא שבו יפה אני תראיין. מאחלת לכל עם ישראל, קודם כל שנהיה מאוחדים ומשתפים פעולה אחד עם השני בכל המגזרים, ובעזרת השם יגיעו ימים טובים ונחזור הביתה ונבנה את העיר שלנו בחזרה ואת כל הצפון, ונהיה גאים בעצמנו ובעם ישראל. עם ישראל חי. עם ישראל חי. תודה לך, יפה. תודה לכם.